לאורך השנים ב-WWE קרו המון אירועים מעוררי מחלוקת שגרמו לאנשים לתהות האם כדאי להמשיך ולאפשר את התקיימות המופעים השנויים במחלוקת האלה. אבל אין ספק שהסיפור הכי גדול, הכי מטלטל והכי מסיר שאי פעם ידע ה-WWE, שאם תעשו רשימה של הימים ששינו את האירוע ואת האירועים של הארגון, את הענף, את הכל הנצח, זה ללא ספק יהיה המקום הראשון בכל רשימה. אני כמובן מדבר על המקרה של קריס בנואה. קריס בנואה נחשב לאחד המתאפקים הטכניים הטובים ביותר בכל הזמנים, אם לא הטוב שבהם, והוא גם נחשב לאחד המתאפקים הכי פופולריים מאז ומעולם. שיא הקריירה שלו הגיע ב-2004, בראסלמניה 20. באותה אירוע, הוא ואדי גררו, חברו הטוב מאחורי הקלעים, שניהם נלחמו על אליפויות העולם הראשיות של הארגון. שניהם ניצחו בקרבות שלהם, והפכו להיות המתאפקים הכי פופולריים והכי מצליחים בעולם בלילה. זה היה זכור בעיקר בגלל הרגע הלא מתוסרט שבו אדי בא לחגוג עם קריס את הזכייה שלו בתואר. זה היה רגע אנושי מדהים של שני מתאפקים נמוכי קומה שלא נמצאים על פי הסטנדרט של המראה של המתאבק, השרירי והחסון. והם נחשבים למתאפקים קטנים שאף אחד לא דמיין שהם יגיעו לטופ. אבל הם עשו את זה, והם עשו את זה יחד. אבל ב-2005 קרה אסון נורא. אדי גררו מת לאחר שככל הנראה לקח מנת יתר, או שהיה בגלל ההתמכרות שלו לסמים סובל מבעיות שונות ונשנות. ה-WWE כיבדו את המוות שלו בתור כך שהוא היה אחד המתאפקים הכי גדולים שאי פעם היו להם. השיא של הקריירה שלו נקטע בדיוק ברגע שבו הוא היה אמור להפוך הכוכב הכי גדול של הארגון, ולצערנו זה מעולם לא קרה. קריס היה שבור מזה, וב-2007 ראינו את התוצאות. על פי המשטרה, מה שקרה באותו לילה ארור בבית משפחת בנואה ביוני 2007 הוא ברור וחד וחלק. הם מעולם לא פתחו את התיק שוב. קריס רצח את הבן שלו, את אשתו, והתאבד. ועכשיו אנחנו עומדים לדון בשאלה. האם ההחלטה הנמהרת של המשטרה היא בהחלט נכונה? האם קיים הסיכוי שקריס לא באמת עשה את המעשה הזה? היום אנחנו עומדים לדבר על התיאוריה הכי מטלטלת, מסעירה והכי לא הגיונית, אבל הגיונית בו זמנית, שתשמעו בערוץ הזה. אני עומד לקחת את התיאוריה הכי מופרת ששמעתי בנוגע למשפחת בנואה, ואני עומד להציג אותם כאן לפניכם, כדי לנסות לגרום לכם גם לערער בשאלה. יכול להיות שמה שקרה באותו לילה הוא בכלל מה שחשבנו שהוא? אגב, אני רק רוצה להבהיר, אני לא מאשים כאן אף אחד ברצח, או אני לא אומר שקריס לא עשה את זה. זה כל הרעיון בתיאוריה, קונספירציה. אני מקווה שתהנו, בואו נתחיל. את כל המידע שאציג לפניכם בסרטון, אני השגתי מהאינטרנט. זהו מקבץ תיאוריות וכל מיני הוכחות למיניהם שנמצאו בעקבות אנשים שקראו את החקירה המשטרתית. אני אישית לא קראתי אותה, אבל אני מכיר המון אנשים שקראו אותה, ואולי אקרא אותה בהמשך ואתקן את הסרטון בשבילכם. זה יכול להיות מאוד מאוד תורם לפתוח את תיק החקירה ולקרוא אותו ולהבין את כל החורים שהמשטרה לא תרחה לבדוק ולפרסם. אז בואו נתחיל. קודם כל, אני רוצה לספר לכם שהחקירה המשטרתית, שכולה על פי התיאוריה, לא יותר ממכלול של תיאוריות שלא הוכיחו דבר מאז ועד היום. אז בואו נתחיל לשפוך קצת אור על העניין. ברגע שהוא נפטר, ב-24/6/2007, קודם כל בואו נדון בדבר הכי מעניין. 1. קריס בעצם דיבר עם אנשים בטלפון במהלך 3 הימים שלטענת המשטרה הוא רצח את אשתו, בנו והתאבד באותם 3 הימים. הוא שלח לאנשים הודעות אס-אמס, דיבר עם ה-WWE וסיפר לו שלבן שלו ולאשתו יש הרעלת קיבה. הוא גם סיפר שהוא חושב שעוקבים אחריו, ובנוסף הוא גם אמר לבוסים שלו ולצ'אבו גררו, האחיין של אדי והחבר הכי טוב שלו, אני אוהב אותך צ'אבו, ואמר לבוסים שלו, אני אוהב אתכם. משהו כאן קצת משונה, לא? הרי למה שהוא יעשה כזה דבר? זה באמת קצת משונה לומר, הוא בעצם, אני אוהב אותך. פתאום סתם ככה משום מקום, אתה בסך הכל לא באת לאירוע אחד, אנחנו עומדים לראות אותך בעוד יומיים בתוכנית הבאה. עכשיו, אנשים אומרים שמאוד קל להסביר את זה, בנועה בעצם אמר שהוא אוהב אותם בגלל שהוא עומד לעשות את מה שהוא עשה. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. האם זה הגיוני שפרסמו באינטרנט על המוות של קריס ושל משפחתו 11 שעות לפני שהקורבן הראשון נרצח? אז אני אומר לכם שיש כאן קצת בעייתיות.
יש כאן משהו מאוד לא מובן. למה שקריס בעצם יפורסם באינטרנט שהוא מת המון שעות לפני המקרה? ואני לא חושב שאם הוא היה על סמים, על סטרואידים או על אלכוהול, כפי שנטען שהוא היה, למרות שעל פי ניתוח הגופה נמצא שהוא היה נקי לחלוטין, בעצם יפרסם את זה על עצמו. הוא היה צלול לחלוטין והוא ידע מה הוא עשה, והוא לא רצה שיגלו את זה ויבואו לעצור אותו. אז אין שום סיבה שהוא יפרסם את זה באינטרנט. מי שכן יפרסם את זה באינטרנט לעומת זאת, הוא אדם מאוד אידיוט שעומד לרצוח אותו. הלאה. צ'אבו גררו דיבר עם קריס בנועה בשישי בלילה מהטלפון הביתי שלו. בערך כ-45 דקות אל תוך השיחה, קריס אמר לו שמישהו דפק בדלת והוא הולך לראות מי זה. זמן קצר לאחר שקריס הגיע לדלת, נשמע בקו הטלפון מאבק, ואז קו הטלפון מת. קריס הושג בטלפון שוב רק 3 שעות לאחר מכן. הרגע הזה הוא בעצם מאוד משמעותי. כאשר המשטרה בדקה את הדלת, לא נמצאו סימני מאבק. אז קריס נתן לרוצחים להיכנס? או שקריס סתם נאבק במשהו? משהו מאוד מאוד משונה. אחרי שצ'אבו השיג את קריס בטלפון, קריס נשמע מאוד משונה. הוא אמר לו, אני אוהב אותך צ'אבו, ונשמע מאוד מאולץ. בנוסף, הטלפון הנייד של קריס נעלם. המשטרה לא יכלה למצוא אותו, או את המזריקים שקריס השתמש בהם להזריק לעצמו סטרואידים לפני שהוא מת, כפי שנאמר. המשטרה חיפתה את הטלפון הנייד שלו דרך חברת הטלפון לאחר שהוא לא נמצא. לקריס לא הייתה שום יכולת להעלים את הטלפון, כך שלא ימצא כלל. ובמרחק הזמן בין שליחת ההודעות להגעת המשטרה אל הבית, זה משהו שמאשש בעצם שיש סיכוי קטן שלא הוא עמד מאחורי המעשה. בנוסף, עוד משהו שנשמע מאוד מאוד מוזר ולא הגיוני. היה בד לבן כרוך סביב צווארו של קריס. אם הוא היה כל כך אובדני, למה שיהיה לו אכפת אם הצוואר שלו היה חבול? אם כבר, זה מסביר לכם שהוא נרצח בחניקה, ולא בידי עצמו. בנוסף, הבודק הרפואי אמר שקריס בנועה מת בשבת. הודעות הטקסט נשלחו ביום ראשון. בהודעות, כל מה שנשלח זה כתובת הבית שלו לצ'אבו ושום דבר מעבר לזה. אני רוצה לשאול אתכם משהו. אם הבודק הרפואי אמר שקריס מת ביום שבת, למה כולם עדיין אומרים שזה היה 3 ימי טרור? שישי, שבת, ראשון. למה המשטרה וכולם טוענים שקריס מת ביום ראשון? והכי חשוב, איך נשלחו הודעות טקסט מהטלפון של קריס ביום ראשון? שזה הממצא היחידי שמראה שקריס היה חי ביום ראשון, למרות שעל פי הבודק הרפואי, הוא מת מיום שבת. אני רוצה לשאול אתכם משהו כאן. האם יכול להיות שמי שבעצם עשה את זה, שלח את ההודעות מהטלפון של קריס? כי אני לא חושב שרוחות יודעות איך לכתוב דברים בטלפון, או אנשים מתים שמתו יום קודם יודעים איך לכתוב דברים בטלפון. על פי הבודק הרפואי, ואת זה אני באמת קראתי בתיק החקירה, כל בני המשפחה היו מתים ביום שבת, אבל הודעות הטקסט נכתבו ביום ראשון. משהו כאן נשמע מאוד מאוד לא הגיוני. יש כאן עוד חור מאוד מאוד גדול בכל הפרשה הזאת. אם קריס רצח את משפחתו, מדוע הוא היה צריך לסמס לאנשים? תחשבו על זה רגע, הוא רצח את הבן שלו ביום שישי ואת אשתו ביום שבת, או ההפך, זה עד היום לא באמת ברור. ובעצם הבית היה ריק, רק הוא היה שם עם עוד 2 גופות, והבית שלו היה גדול כי בכל זאת מדובר במתאבק מאוד מאוד ידוע וערוד, אז מן הסתם היה לו כסף כדי לשלם על בית יוקרתי. אמנם לא יוקרתי בסטייל ג'ון סינה, אבל יוקרתי בסטייל של מתאבק ב-WWE שהצליח בחיים שלו. עכשיו, למה שבעצם קריס לא ידבר עם אנשים בטלפון? למה לא לשלוח הודעות טקסט שהוא יודע שהוא היחיד בבית? זה בעצם אולי אמור לומר, מישהו רצה שימצאו את הגופות האלה ולכן הוא שלח לצ'אבו את הכתובת של הבית. משהו שהוא גם די משונה, אם הבן אדם הוא חבר טוב שלך, למה שתסמס לו את כתובת הבית שלך? הוא הרי אמור לדעת אותה, לא? זה קצת משונה. עוד משהו מאוד מאוד מעניין. הגופה של קריס הייתה רקובה במצב קשה מאוד. בדיוק כמו של ננסי, אשתו. מה שמראה שכמובן הוא מת לפני יום ראשון. כפי שהבודק הרפואי אומר, הוא מת ביום שבת. זה כתוב שחור על גבי לבן, זה משהו שהוא ידוע מראש. הבודק עצמו אומר, הוא מת ביום שבת, הוא לא יכל לשלוח הודעות. מי שולח את ההודעות האלה? בנוסף, למה שהוא ישלח לצ'אבו קררו את הכתובת של הבית שלו? אם בעצם צ'אבו היה שם שבוע קודם לכן, ושצ'אבו הוא החבר הכי טוב של קריס אחרי המוות של אדי, אין שום סיבה שזה יקרה. משהו כאן מאוד מאוד מוזר. חוץ מזה, למה שהוא יקשור את ננסי כדי להרוג אותה? הוא היה בחור גדול, הוא יכל לתת לה מכה אחת טובה, ואז היא הייתה גמורה, אף אחד כבר לא היה רואה אותה כמה.
למה לחנוק? למה להתעלל ככה באישה שלך? משהו כאן ממש לא הגיוני. אפילו קריס לא היה בן אדם כזה רע. כולם מספרים עליו שאין מצב שהוא עשה דבר כזה. אז למה העולם ממשיך להאמין? אני אומר שמשהו כאן ממש משונה. שוב אני מדגיש, זאת נטו תיאוריה, אני לא קובע כאן שום עובדות. הלאה. צ'אבו אומר שבנועה נשמע מאוד מאוד מודאג לגבי משהו, אבל הוא לא מצליח לשכנע אותו כמו בדרך כלל. כפי שצ'אבו מספר, קריס היה בן אדם פתוח והוא היה יכול לגלות אם משהו קרה במהרה, אבל קריס היה מאוד מסתורי באותו יום. בנוסף, על פי הטענה שהיה תנך ליד כל אחת מהגופות, לא היה תנך ליד גופתו של קריס. למה שהוא יניח ליד הגופות של ננסי ודניאל, אבל לא לידו? אם הוא ידע שהוא עומד להרוג את עצמו. הרי הוא היה עושה את הכל, לא? הוא ישכח רק את עצמו? משהו כאן ממש לא הגיוני. בנוסף, הנה משהו שאמור להראות לכם משהו ממש ממש משונה, שאמור קצת להתחיל להוריד את הסימון. נמצאו 10 פחיות בירה ריקות ובקבוק ריק של בקבוק, וגוף ריק של בקבוק יין ליד גופתו של קריס. נתיחת הגופה לא מצאה זכר לאלכוהול. איך קריס יכל לשתות כל כך הרבה לבדו ללא זכר הימצאות אלכוהול בדם? זה אומר שעוד מישהו היה בבית. בנוסף, בדיקת החומרים בדם אישרה שלקריס היה משכך כאבים וכדור נגד חרדה מסוימים מאוד. הלקיחה של שניהם יכולה להפוך את קריס לעייף מאוד, ברמה שלא יוכל להשאיב מלחמה למישהו שיגיע הביתה. ואם הוא יזריק אותם לעצמו, לא נמצא שום דבר שהיה יכול לעזור לו בהזרקה. לא מזרק, לא כוס מים שהוא היה יכול לקחת בעזרת הכדור, שום דבר. אין זכר לזה. בנוסף, המשטחה אמרה שבמקור דניאל מת בשישי כי הגופה שלו הייתה רקובה במצב קשה. זה תומך באמונה של התיאוריה שבעצם שלושתם מתו בשישי בלילה. עוד משהו מאוד מסתורי בנוגע לחקירה של המשטרה. הם שינו את מסקנתם על המוות של דניאל 3 פעמים. פעם אחת, 3, סליחה. אני צריך עדיין להתאמן למגרות ולשונות אותו. בהתחלה הוא מת מסקית זבל. אחר כך מת מהחזקת חניקה, ולבסוף הוא נחנק על ידי קרית, אבל בכל האירועים האלה היה דפוס חוזר. קריס חנק אותו. עכשיו יש לי שאלה. לא משנה כמה בן אדם רע, קר ואכזר, וכמה אתר כדורים, תנו לי אבא אחד, אחד, צלול ובן אדם טוב כמו קריס בנועה על פי כך שמספרים לנו. אני כמובן לא הכרתי אותו, אני לא יכול לדעת את זה. אבל תנו לי בן אדם אחד נורמלי ושפוי בדעתו. שיעשה דבר כזה לבן שלו. אני לא מכיר את זה. אם כבר זה יכול להגיד לנו שמישהו עשה את זה לדניאל, שזה כמובן מהלך החניקה הידוע של בנועה מה-WWE, על מנת לגרום לו לסבול ולעשות נקמה. הלאה, בואו נראה מה עוד. המשטרה המשיכה לשנות את המקום שבו גופתו של ננסי נמצאה, אשתו של בנועה. ננסי נמצאה בתחילה בחדר המשפחה בקומת הקרקע, לאחר מכן בחדר השינה העליון, לאחר מכן במשרד הביתי. תגידו לי, זה כל כך קשה לזכור איפה גופה נמצאת? אתם נכנסתם לבית פעם אחת ורשמתם את הכל. מה זאת המשטרה? מה זה? למה? עוד משהו. אביו של קריס אמר שקריס התקשר אליו ביום האב, ואמר שהוא מקווה שיוכל לבלות כמה שיותר זמן עם משפחתו, אבל שהוא חייב לעבוד. ואחת מחברותיה של ננסי אמרה שמעולם לא היו לה שום תוכניות לעזוב אותו, כפי שנטען שהוא היה מתעלל בהם. הלאה. עכשיו אנחנו עומדים להגיע לחלק הקונספירציה הכי גדול פה. בם בם ביגולו מת ב-2007 בינואר. מרטי מרטל, שרי מרטל מתה בשישי, בחודש 6 של 2007. משפחת בנועה מתה בדיוק שבוע אחריה. ועוד שני מתאפקים מתו בסמוך. ג'וני קרש ביולי ואוגוסט 2018 יחד עם בריאן אדמס. קריס בנועה, אדי גררו ובריאן פילמן, שניהם מתו, שלושתם מתו לילה לפני שהיו אמורים לזכות בחגורות אליפות ב-WWE. המוות של שרי מרטל אפילו חשוד עוד יותר. שרי מרטל הייתה קשורה לבעלה לשעבר של ננסי, קווין סליבן. עכשיו מגיע כאן שלב האשמה. קווין סליבן בעצם היה מתאבק ב-WCW יחד עם קריס בנועה, והיה סטורי ליין שבו קריס ניצח את סליבן וגנב ממנו את אשתו. ננסי בנועה. אגב, זה גם משהו שקרה במציאות. היא הייתה יצאת יחד עם קווין סליבן, ואז היא עברה להיות יחד עם קריס. מה שכנראה היה בעצם מניע כאן. בואו נמשיך. קווין סליבן אמר לקריס בנועה שהוא יהרוג אותו על פי דיווחים נשנים וקטמים. על פי תיאוריות נוספות, קווין נמצא באילומינטי. והוא גם חלק ממועצת המנהלים של ה-WWE. לזה אנחנו מיד נגיע.
לקווין היה מוטיב לרצוח את דניאל בנואה, בנו של ננסי וקריס. ודסטי רוץ אמר שהוא רקד עם השטן שהוא עבד עם קווין סליבן, שידוע כקרוח ומאוד זומם דברים. משפחת בנואה נרצחה בדיוק עשור לקחת הגירושים האמיתיים של קריס ושל ננסי. של קווין, סליחה. עכשיו, אני לא חושב שזה נשמע מקרי. כולנו מכירים סיפורים, כמו למשל באסון שהיה פעם עם טיול השנתי והרכבת והאוטובוס, שבו אבא בא בדיוק 22 שנה והתאבד במקום שבו בנו מת. העשור זה משהו סמלי. זה אמור להיות סגירת מעגל של קווין סליבן. המוות של ננסי, כפי שאמרתי בתחילת הסרטון, פורסם באינטרנט 14 שעות לפני שגופתה נמצאה, ושל קריס 11 שעות לפני. מדהים שאף אחד לא טרח לידע את המשטרה, ואנשים היו בטוחים שזה או טרלינג רשת. אתם יודעים, כמו שהם צביקה פיק, או עם אריק איינשטיין, אבל כולנו זוכרים איך אריק איינשטיין סיים בסוף. וכמה שבועות לפני שהוא מת, בנועה אמר שהוא בעצם חשב שעוקבים אחריו, והוא התחיל לקחת נתיבים חלופים לעבודה וחזרה לביתו. חבריו של קריס שללו את הדאגות והקבעו שזה לא יותר מפרנויה. משפחת בנואה נרצחה בדיוק באותו שבוע שה-WWE התחילו סטורי ליין חדש. מי הרג את וינס מקמן? כפי שכולכם זוכרים, וינס נכנס לתוך לימוזינה, היא מתפוצצת, ואז ברסלמניה 24 אנחנו מגלים גילוי מפתיע. היי, מיסטר קנדי היה קשור לזה, הון סוואגל הוא לא באמת הבן של וינס, ווינס נשאר בחיים. זה היה סטורי ליין מאוד נועז ומאוד מאוד אמיץ. הם בעצם עשו את זה לקראת המעבר לעידן ה-PG. אבל כמובן שהמוות של קריס מאוד חיזק את המעבר לשם. מי בעצם היה במועצת המנהלים ותמך נמרצות ברעיון הזה? קווין סליבן, הבן אדם שכולנו דיברנו עליו כאן, שהוא גם חבר באילומינטי ושיש לו המון מניע. וזהו. זה בעצם מספר הוכחות לכך שקווין סליבן עומד מאחורי הדבר הזה. אני כמובן לא קובע כאן שום דבר. אני מנסה לתת לכם כאן שני כיוונים שאני מצאתי באינטרנט והפכתי את כולם לתוך תיאוריה אחת גדולה. אחת, יכול להיות שקווין סליבן עשה את זה על פי הממצאים שמצאתי באינטרנט. שתיים, יכול להיות שבעצם מה שקרה בכל הסיפור הזה הוא שקריס לא עשה את זה. יש כאן הוכחות מספיק גדולות לזה שקריס לא עשה את זה, ואתם יכולים למצוא את זה בתיק החקירה שלו. אני אתן לכם גם לינקים לכל מיני דברים שתוכלו לקרוא, ושם תמצאו עניין מאוד מאוד מעניין. עכשיו, יש לי עוד דבר אחד שאני רוצה להגיד. הקרדיט על כתיבת המסמך הזה מגיע למאור אילן שכתב את כל המסמך האנושי הזה. ובנוסף, אני מקווה מאוד שאוכל להמשיך אולי את הסרטון בעתיד, אם אוכל לקרוא את תיק החקירה ולמצוא עוד חורים שם. קודם כל אני אערך את הגיבול לסרטון הזה. מקווה מאוד שנהניתי ממנו. זה היה אחד הדברים היותר טובים שיצא לי לעשות. אנחנו נתראה בפעם הבאה. תודה רבה, ויאללה ביי. ובלי קשר, אני רק רוצה להעביר דבר אחד. לא משנה אם קריס עשה את זה או לא. ה-WWE צריכים לזכור אותו על פי המתאבק שהוא היה, ולא על פי החקירה של המשטרה. כולנו יודעים שיש את הסיכוי הקלוש הזה שבעצם מה שהיה שם הוא לגמרי אחרת ממה שחשבנו שהיה שם. וכולנו יודעים שקריס הוא בין הגדולים שהיו בענף, אם לא הגדולים שבהם. ואנחנו צריכים לתת לו את הכבוד הראוי. ה-WWE צריכים להכניס את קריס בנואה להיכל התהילה, בצעד אמיץ של אנושות ושל סלחנות. אנחנו נתראה בפעם הבאה להתראות.